שלום לכם, קוראים לי טל, אני מחנך של כיתה ח' ומורה להיסטוריה מבית ספר רמת אפעל שברמת גן, והיום אנחנו הולכים לעשות שיעור על שושלת בית חשמונאי. אז בואו נתחיל. מה בעצם נלמד היום? אז אנחנו נתחיל בלדבר על תחילת בית חשמונאי, מאיפה מתחילה השושלת משמעון שמנהיג את שושלת בית חשמונאי ומתחיל בעצם את כל השושלת המפוארת הזאת. אנחנו נלמד על ההרחבה, על כל ההתרחב... ההתרחבויות שלה, בעצם כל השטחים שמתווספים אל ממלכת יהודה כדי... והופכים אותה לממלכה ענקית, ממלכת בית חשמונאי, ועל הפילוג באוכלוסייה, בעצם בתוך ממלכת בית חשמונאי יש המון פילוגים, המון קבוצות, המון כיתות ככה, שלכל אחת יש השקפה אחרת ודעה אחרת, והן מתחילות לרוב... לריב אחת עם השנייה. ולבסוף נלמד על קרב האחים בין שתי מלכים, שתי אחים, כל אחד רוצה את השלטון, מה שיוביל בסוף כנראה גם למפולת של בית חשמונאי. אז בואו פשוט נתחיל. תביאו לכם דף, עת, מחברת, עיפרון, משהו כדי שתוכלו לכתוב הערות, לכתוב כל מיני דברים שאתם רוצים. בסוף יש שאלות, תוכלו גם לענות עליהן במחברת, שיהיה לכם יותר קל. אז קחו לכם 30 שניות, צאו לדרך. אוקיי, okay, אז מה אנחנו כבר בעצם יודעים, על מה הוביל אותנו בעצם לבית חשמונאי? אז ב-167 לפני הספירה, אנטיוכוס, אנטיוכוס הרביעי, מטיל גזרות דת על היהודים, גזרות שהם לא יודעים מה לעשות איתם. הם צריכים עכשיו להפסיק לשמור תורה, להפסיק לימול את הילדים שלהם, ומה שהם מחליטים לעשות... בהנהגתו של מתתיהו החשמונאי זה לצאת למרד ולמרוד בסלבקים ובאנטיוכוס. ב-142 לפני הספירה, שמעון, אחד הבנים של מתתיהו, מקבל את ההנהגה והוא מוביל את ממלכת יהודה לעצמאות. שמעון בסוף נרצח ב-134 לפני הספירה על ידי חתנו ובנו, והבן שלו, יוחנן אורקנוס, מקבל את ההנהגה. אז בואו קצת ניגע שמעון שהוא... מי שבעצם ממנו אנחנו מתחילים לספור את ממלכת בית חשמונאים, מתחילים לה, להחליט שמכאן מתחילה הממלכה, כי שמה בעצם הסלבקים עוזבים את ממלכת יהודה, ובעצם הממלכה של היהודים, הממלכה של החשמונאים, מקבלת את העצמאות. אז ממלכת בית חשמונאי מתחילה עם שמעון. אמנם כבר לפני זה יש לנו את יהודה, המכבי ואת יונתן, האחים של שמעון שמנהיגים את העם, אבל עד ששמעון לא מגיע, אין ליהודים עצמאות בממלכת יהודה. ולכן, אנחנו מחליטים שממלכת בית חשמונאי מתחילה עם שמעון, בעצם בשנייה שהוא מעיף את הסלבקים מממלכת יהודה. בעצם מתחילה ממלכת בית חשמונאי. הוא מכתיר את עצמו גם כמושל יהודה וגם ככהן גדול. בעצם הוא לוקח לעצמו את הסמכויות, אבל שימו לב, הוא לא קורא לעצמו מלך. מלך זה משהו מאוד יווני. הוא המושל של יהודה. שמעון מנהיג שינוי טריטוריאלי בממלכת יהודה, הוא יוצא למסעות כיבושים. אנחנו רואים שהוא כובש מקומות כמו יפו, אפשר לראות את זה פה במפה, שבעצם נותן לו גישה לים. הוא מרחיב את ממלכת יהודה אל מעבר ל... לנהר הירדן. אתם יכולים לראות במפה איפה שרשום מעבר הירדן, הצד המזרחי של נהר הירדן, שטחים משם עוברים לשליטת ממלכת יהודה, ובככה הוא מרחיב את הממלכה שלו. שמעון, הוא רואה בכיבושים שלו, לא ככיבוש, הוא לא כובש שום דבר, אלא הוא מחזיר שטחים של יהודים שנלקחו מהם עם השנים. בתקופה דוד המלך והכל, הארץ הייתה גדולה, והיא לאט לאט הצטמצמה עד ממלכת יהודה, ושמעון רק רוצה להחזיר את השטחים. אנחנו רואים במכבים, ספר מכבים, סיפרנו עליו כבר בשיעורים הקודמים, ספר שבעצם דרכו אנחנו יודעים את כל הדברים שאנחנו לומדים עליהם היום. בעצם שמה רשום איזה... נאום שנואם שמעון, שמספר על איך הוא רואה את הכיבושים שלו. הארץ אשר שבנו לרשתה, אחוזת אבותינו היא. אין לאיש זר חלק ונחלה בתוכה. בעצם זה השטח שלנו, של אבותינו, וכל הזרים שנמצאים פה לא צריכים להיות כאן. כי אויבינו שדדו נחלתנו ויאחזו בה באון ובעול. בעצם עוד פעם, שדדו אותנו, לקחו לנו את השטח. ועתה? הצליח אדוני את דרכנו לקחת נחלת, נחלת אבותינו וישבנו בה. בעצם בעזרת אדוני אנחנו הולכים ומחזירים לנו את השטח שמגיע לנו. אוקיי, okay, אז באמת הוא נותן את הקרדיט לאלוהים ולכך שזה שטח שלנו, שטח אבותינו, אבל בואו לא נהיה תמימים. שמעון, כמו כל מנהיג, רצה יותר שטח, רצה יותר כוח, יותר טריטוריה, וכנראה שזה לא פחות מהצידוק של אבותינו, היה אחד הסיבות שהוא יצא למסע הכיבושים שלו. אבל גם העובדה שבאמת זה שטח שהיה שייך בעבר ליהודים, אז הוא רוצה אותו. לא ניקח לו גם את זה. בואו נמשיך. שמעון, כמו שכבר אנחנו יודעים, נרצח על ידי חתנו בשנת 134 לפני הספירה, ומי שמחליף אותו הוא בנו יוחנן אורקונוס. שימו לב, יוחנן אורקונוס הוא לא רק יוחנן, הוא לא כמו אבא שלו, רק שמעון. הוא מקבל תוספת של שם יווני. אנחנו רואים כבר את האלמנטים ההלניסטיים מחלחלים לתוך שושלת בית חשמונאי. אפילו המלך החדש, המנהיג החדש, מקבל שתי שמות. שם עברי ושם הלניסטי. ובאמת יוחנן לוקח את השטח, יוחנן אורקונוס, לא, מקבל את ההנהגה, וגם הוא, כמו אביו, ממשיך להרחיב את ממלכת יהודה. הוא עולה לאזור ציפורי בצפון יותר, הוא בעבר הירדן המזרחי לוקח עוד שטחים, אבל בין הדברים החשובים שהוא עושה, הוא הולך אל אדום. הוא כובש את השטח של אדום, והוא עושה משהו שעד היום שום מנהיג לא עשה. הוא הולך לאוכלוסייה האדומית, והוא אומר להם, אתם תתגיירו. ובאמת, הם מתגיירים. הם מתגיירים והופכים להיות עוד יהודים. היהודים בעצם גדלים, האוכלוסייה היהודית מקבלת תוספת כוח מאוד מאוד גדולה. יש מחלוקת האם הגיור הזה נעשה בכוח, בכפייה, או שאולי הם רצו. עכשיו, למה שהם ירצו? ידוע לנו שבין האדומים לעבריים, ליהודים, יש המון המון קווי ממשק, יש המון המון דברים שנעשו אותו דבר, לדוגמה מקוואות שהיו מאוד מאוד חשובים לעברים, וגם היו מאוד מאוד חשובים לאדומים. ואז יכול להיות שברגע שכבר הגיע יוחנן והשתלט על השטח, הם אמרו, יאללה, עדיף לנו להתגייר, להיות חלק מאשר להיות עם זר בתוך עם, כי גם ככה אנחנו מרגישים סוג של אחים. או שהדבר הזה כן נעשה בכוח, שהוא אמר להם, או שתתגיירו, או שתמותו. או אולי או שתתגיירו, או שתעזבו את השטח ואת אדמותיכם. אנחנו לא באמת יודעים, אבל בסוף השורה התחתונה היא שהאדומים מתגיירים, והאוכלוסייה היהודית גדלה. והשטח של ממלכת יהודה, או הממלכה החשמונאית, אפשר אפילו לקרוא לה עכשיו, הוא כבר שטח גדול מאוד, שמקבל גם חלקים בעבר הירדן המזרחי וגם המערבי, גם באזור השומרון ואזור שכם, וגם באזור אדום בדרום. יוחנן מת מוות טבעי. הוא מת, והבן הבכור שלו, יהודה אריסטובולוס, עולה לשלטון בשנת 104 לפני הספירה. דבר חשוב להגיד שלא אמרתי קודם על יוחנן אורקנוס, את כל הכיבושים שלו הוא עושה בעזרת צבא שכירי חרב. עוד סממן של ההלניסטים שהיו רגילים להשתמש בצבאות שכירי חרב, יוחנן מאמץ את זה. ושהוא מת, הבן שלו, יהודה אריסטובולוס, עולה לשלטון. שימו לב, יהודה אריסטובולוס, גם כן, שתי שמות. מעכשיו, כל מלך משושלת בית חשמונאי יקבל שתי שמות. אחד עברי, אחד יווני. כאשר יהודה עולה לשלטון, כמו אבא שלו, הוא מתחיל מסע כיבושים. אבל לפני שהוא עושה את המסע כיבושים הזה, הוא עושה משהו אחר. הוא לוקח את שאר האחים שלו, וגם את אימא שלו, ושם אותם בכלא. הוא רוצה לשמור את השלטון לעצמו. אבל, אח אחד הוא משאיר בחוץ. אותו אח עוזר לו לצאת למסע כיבושים. הם עולים צפונה לאזור ציפורי והגליל, ומתחילים לכבוש את האזור, ובאמת הם כובשים אותו במהרה, וגם הוא... כמו אבא שלו, מגייר את אוכלוסיית הגליל ואומר להם, אתם רוצים להיות חלק מהממלכה שלי? תתגיירו. עוד פעם, אנחנו לא יודעים להגיד אם זה היה בכוח או לא, אבל פה כנראה שכן. כי אוכלוסיית הגליל, לא כמו האדומים, לא הייתה כל כך קרובה לעבריים, ועובדה שהם מתגיירים. רוב הסיכויים שהוא עשה את זה בכוח, הוא ואחד מאחיו. אני מזכיר לכם, שער רחב בכלא. אימא שלו בכלא, רק אח אחד עוזר לו. אבל הוא מסתכל על אח שלו, שכרגע הצליח לכבוש שטחים אדירים בגליל, מקבל שם יוקרה, והוא אומר, אולי זה יעלה לו לראש, אולי הוא ירצה להחליף אותי. קצת פרנואיד. והוא הורג את אח שלו. אז עכשיו הוא נמצא לבד. שאר האחים שלו בכלא, אימא שלו בכלא, אבא שלו מת, ואח שלו מת. יהודה נותן לעצמו כתר מלכות, עוד סממן הלניסטי שלא היה מקובל עד אז. הוא בעצם שם על עצמו כתר ומכתיר על עצמו, את עצמו, למלך. אם עד עכשיו אמרנו ששמעון ויהודה היו מושלים, פתאום יש ליהודה מלך. אתם יכולים לראות במפה את הגודל של הממלכה, אם אתם זוכרים איך הייתה נראית ממלכת. Uh, יהודה הקטנה הזאת סביב ירושלים, ותראו עכשיו מהגליל בצפון עד אדום בדרום, עבר הירדן המזרחי, עבר הירדן המערבי. כל השטחים האלה, חלק מממלכת יהודה, שעכשיו יהודה אורוסטוב... אורוסטובולוס, עכשיו הוא המלך של כל השטח הזה. אבל הוא לא מולך הרבה זמן. תוך שנה אחת הוא מת. הוא מת, ועכשיו מישהו צריך להחליף אותו. אין לו בן שיחליף אותו, האחים שלו בכלא, אח אחד מת, מי יחליף אותו? אשתו, שלום ציון, בעצם משחררת את האחים שלו מהכלא. המלכה, אשתו של יהודה ארוסטובולוס, אחרי מותו, משחררת את האחים שלו מהכלא, נותנת להם חופש, ובעצם היא עכשיו נותנת הזדמנות לאחד האחים לקחת את המלוכה. ובאמת את מקומו של יהודה בשלטון תופס אחיו אלכסנדר ינאי. אלכסנדר, שם יווני, ינאי זה מיהונתן, שם עברי. הוא לוקח את השלטון, ולא רק שהוא לוקח את השלטון, הוא גם לוקח לאישה את אותה אשת אחיו, שהייתה מלכה, כדי שהיא תישאר עכשיו המלכה שלו, מישהי בשם שלום ציון, אבל אנחנו ניגע בה בהמשך. הוא לוקח את המלוכה, והוא, כמו אחיו וכמו כולם, הולך וממשיך להרחיב את ממלכת החשמונאים. אלכסנדר ממשיך להגדיל את הממלכה, ואתם יכולים לראות במפה פה מימין את כל השטחים שהוא לוקח. הוא עובר לאזור הגולן, והוא פולש לשטח של הנבטים בחלק היותר דרומי של... נהר הירדן של ים המלח, הוא כובש שם את השטחים אפילו מדרום לאדום. הוא כובש המון המון ערים הלניסטיות בצמוד לים תיכון כדי להרחיב את הטריטוריה שלו ואת הקשר שלו לים. ואחד הדברים העיקריים שהוא הולך לעשות עכשיו זה לכבוש את העיר ההלניסטית עכו. בשנת 103 לפני הספירה אלכסנדר מטיל מצור על עכו. תושבי עכו הם אויבים משכבר הימים של ממלכת יהודה. שנים שהם אויבים. אם אתם זוכרים, יונתן, הבן של מתתיהו, עוד לפני שמעון, אח של שמעון, היה בעכו, הלך לקבל את עכו, הוא חשב שהוא מקבל אותה במתנה, אבל שמה שמים אותו בכלא, והוא נרצח לאחר מכן. עכו זה סמל לאויב לממלכת יהודה, ואלכסנדר ינאי רוצה לכבוש אותה. הוא מטיל עליה מצור. וכל הערים ההלניסטיות מסביב, תושבי סוריה, התושבים בעכו מאמינים שכל אלה יבואו לעזור להם, בואו להציל אותנו, אנחנו הלניסטים כמוכם, יש בינינו קשר, אנחנו רוצים עזרה. אבל אף אחד לא בא לעזרת עכו, לאף אחד אין זמן עכשיו להתעסק במלחמה עם אלכסנדר ינאי, ועכו נשארת לבד, וכל ההלניסטים מסביב, כל הערים ההלניסטיות, לא באות לעזור לה. מי כן בא לעזור לה? תלמי התשיעי. תלמי התשיעי. איך עוד פעם חזרנו לבית תלמי? אז באמת, בכל הזמן שדיברנו, וכל השנים שעברו, אי שם, מסלבקוס ואנטיוכוס, עדיין באזור אלכסנדריה, באזור מצרים, שלטו בית תלמי. עם הזמן עברו שם מלכים, מלכות, מלכים, מלכות, ובאותה תקופה שלנו, של אלכסנדר ינאי, מי ששולטת על מצרים היא קליאופטרה השלישית. והבן שלה, תלמי התשיעי, ניסה לרצוח אותה. הוא רצה להרוג אותה ולקחת את המלוכה, ולכן הוא גורש. הוא גורש ממצרים, והוא התיישב לו בקפריסין, ההיא השכן שלנו, במי הים התיכון. ובאמת, שהוא שומע השאה קותחת מצור, הוא מחליט שהוא בא לעזור לעכו. הוא לא עושה את זה מטוב לב. הוא רואה בעכו נקודה שאליה הוא יכול להעביר חיילים במטרה יום אחד לפלוש חזרה למצרים ולכבוש אותה דרך ארץ ישראל. הרי אמרנו שארץ ישראל היא נתיב שמחבר בין אסיה לאפריקה, בין האזור שלנו אל מצרים, השער לאפריקה. ובאמת, תלמי התשיעי, אם הוא רוצה לכבוש את אלכסנדריה, את מצרים, הוא צריך קודם כל לבנות בסיס, מקום שהוא יכול להעביר אליו חיילים, והוא רואה בעכו הזדמנות. תלמי מגיע עם כוחות מאוד מאוד גדולים, ואלכסנדר ינאי בורח. הוא בורח, הוא עוזב את המצור, הוא מבין שהוא לא רוצה כרגע להתעסק בקרב הזה, והוא הולך אחורה. אבל, האם עכשיו תלמי יחליט שזהו, זה נגמר? לא. הוא בעצם אומר ל... אלכסנדר ינאי, בוא נדבר, בוא נחליט מה אנחנו הולכים לעשות בינינו. ובאמת, בזמן שהוא עושה את המשא ומתן הזה, אלכסנדר מדבר איתו, אבל על הדרך מדבר גם עם אימא שלו במצרים. אולי לשתף כוחות נגד הבן שלך שפתאום הגיע, תיזהרי, הוא עכשיו בעכו, הוא יכול לבוא אלייך, אולי נשתף כוחות נגדו. ושתלמי שומע על השיחות האלה בין קליאופטרה השלישית לאלכסנדר ינאי, הוא בא והוא אומר, עד כאן, אין בינינו יותר הסכם, אנחנו לא נדבר, אין משא ומתן, אני הולך לכבוש את יהודה. הוא תוקף דבר ראשון את הגליל, מה שצמוד לעכו, ובאמת הוא פוגע בערים, הוא כובש ערים של עבריים, ערים יהודיות. ואלכסנדר ינאי מזעיק את הכוח שלו, הוא מזעיק את הצבא שלו למלחמה בתלמי התשיעי, הפעם זהו, אין לו כבר מה לעשות, הוא חייב להילחם, הוא לא יכול שיכבשו לו את הגליל. הוא באמת פוגש אותו לקרב פנים מול פנים, שלאלכסנדר ינאי יש כוח אדיר ואפילו יותר גדול מכמות החיילים של אותו תלמי התשיעי, אבל הוא מפסיד. וברגע שהוא מפסיד, יש בעלה גדולה מאוד בכל ממלכת יהודה. כי אם עכשיו הכוח הצבאי הגדול של אלכסנדר הפסיד לתלמי, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה עם יהודה. ומה יהיה על יהודה עכשיו? אלכסנדר תופס את הראש. הצבא שלו הפסיד, הממלכה שלו בסכנה, כבר ערים עבריות נכבשו בגליל, והוא יכול לעשות מה שהוא רוצה אותו תלמי. הוא חייב את עזרתה של קליאופטרה. ובאמת, קליאופטרה... שולחת את הצבא שלה, שבראשו שתי גנרלים, ולא סתם גנרלים, גנרלים יהודים, כדי שיהיה אכפת להם, שהם ילכו להילחם במטרה באמת להציל את היהודים בממלכת החשמונאים. וברגע שתלמי רואה את הכוחות הגדולים של קליאופטרה ממצרים, של בית תלמי מגיעים לשטח, הוא אומר, עד כאן, עושה אחורה פנה ובורח. ובכך, קליאופטרה השלישית מצילה את שלטונו של אלכסנדר ינאי. ממלכת יהודה היא ממלכה מפולגת. יש בה... המון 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 כיתות, המון המון תנועות פוליטיות, שכל תנועה פוליטית מאמינה בדרך שלה שככה צריך לנהוג. האם לחוק, לפי חוקי התורה שבעל פה, האם לפי חוקי התורה שבכתב, האם בכלל חוקי התורה שאנחנו קובעים באותו רגע זה החוקים האמיתיים, או שאנחנו צריכים בכלל לבנות לעצמנו משהו חדש. המון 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 כיתות שכל אחת מאמינה שהיא הצודקת, ולפי דרכה צריכים לפעול. שלושת הכתות העיקריים הם הפרושים, הפרושים, סליחה, הפרושים, סליחה, שהם הקבוצה, הכיתה הגדולה ביותר, מרבית העם, ולידם יש את הצדוקים. הצדוקים הם לרוב אנשי הדת, אנשי האצולה העשירים והאיסיים, פלא קטנטן, לפי המספרים מדברים אולי על ארבעת אלפים אנשים, אבל עוד פעם, קשה באמת לעמוד את המספרים, אבל פלא קטן שהוא בא והוא אומר, אנחנו לא מסכימים בכלל עם הדרך שאנחנו חיים בה היום. הם בעצם קבוצה קטנטנה והכי קיצונית. היא אומרת, הדרך שבה אנחנו עובדים היום היא לא הדרך הנכונה. אנחנו לא צריכים לעבוד את אלוהים כמו שאנחנו עובדים אותו. בית המקדש סיים את תפקידו. אנחנו רוצים לחיות לפי חוקים שאנחנו מחליטים. ולכן הם מחליטים לעזוב את ירושלים, לעזוב את השטחים מסבב לירושלים ולחיות בבידוד במדבר יהודה. הם יורדים למדבר יהודה, מתבודדים שם, והם חיים לפי האמונה של עצמם. הם מסתכלים על הכוהנים בבית המקדש והם אומרים, שכחתם מה זה עבודת האל. הם מסתכלים על כל היהודים שחיים בכפרים ככה באמונה, מדי פעם הולכים לבית המקדש, מדי פעם לא, משהו כזה, אומרים, שכחתם מה זה עבודת האל. אנחנו נעבוד את האל יומם וליל. 24 שעות, 7 ימים בשבוע, לחיות לפי... אהבת האלוהים ולפי חוקי האל, ולכן הם לאט לאט שוכחים מאותה יהדות של הכוהנים, אותה יהדות של בית המקדש. הם אפילו כבר מפסיקים לתת לבית המקדש את הכבוד ואת היוקרה שלו, ומפסיקים לפקוד אותו. לא הולכים לבית המקדש. הם באים והם בעצם טוענים, אנחנו, הקהילה שלנו, היא תחליף לבית המקדש. אנחנו עובדים את אל אלוהים 24-7, וזה עבודת האל. אין צורך יותר לעלות לבית המקדש כדי להקריב קורבנות. האיסיים חיו חיי שיתופיות וצניעות. אפשר להגיד משהו קצת קצת דומה לקיבוצים, כמו שאנחנו מכירים היום, אבל הרבה יותר צנוע ושיתופיות מלאה. ממש חיי קהילה. אנחנו יכולים לראות עד היום במדבר יהודה עתיקות וכל מיני מקומות שאנחנו יכולים לראות איך הם חיו, כל מיני כלים, כל מיני בתים, ויש אפילו שיגידו שמגילות ים המלח, מגילות שנמצאו באזור מדבר יהודה, שמפרטים על אורך החיים שלהם, כתבים עתיקים עתיקים אלפיים שנה אחורה, שאנחנו יכולים ללמוד את הסיפורים על האיסיים, הגיעו בעזרתם, והם שמרו אותם כי הם רשמו את כל האמונה הדתית שלהם ואיך שהם האמינו. באותה מגילות, דרך אגב, אפשר למצוא, אפילו שהם רשמו את עשרת הדיברות. זה המקור הכי עתיק שיש לנו לעשרת הדיברות. מקור כתוב. אלפיים שנה אחורה, יש לנו מקור כתוב שמספר על עשרת הדיברות, בזכות אותם איסיים. אבל כמו שאמרנו, האיסיים הם פלג קטן, הם קבוצה קטנטנה, הם לא קבוצה גדולה. הקבוצה השנייה בגודלה היא הצדוקים. הם בעצם קשורים לבית המקדש ולכוהני ירושלים. הם קבוצה עשירה. מבוססת. הם לא קבוצה של פשוטי העם, והם לא קבוצה של רוב העם. הם הקבוצה הקטנה, אבל העשירה, הדומיננטית, מי שבשלטון, מי שיש לה קשר למלכי בית חשמונאי, בטח שיש לה קשר לתפקידי הדת וכדומה, והם בעצם, אפשר להגיד, האוכלוסייה... עם הכי הרבה פריבילגיות, עם הכי הרבה דברים שלטובתם. הם זוכים להמון המון צ'ופרים כאלה בחיי היום יום שלהם. הם נקראים הצדוקים על בית צדוק, בית צדוק, הבית של הכו... המשפחה של הכוהנים הגדולים, כנראה בגלל הקשר שלהם אל הכוהנים הגדולים ולכהונה ולכל אלמנטים של הדת, הם קיבלו את השם הצדוקים. אבל רוב רוב העם היו הפרושים. הפרושים, הפרושים בעצם הגיעו... מכל האוכלוסייה ברחבי ממלכת יהודה. הם קבוצה ענקית. הם מאמינים בתורה שבעל פה. בניגוד לצדוקים שמאמינים בתורה שבכתב. הם אומרים התורה שבעל פה, מה שעובדים בעבודה היומיומית, זה התורה שלפיה צריכים ללכת, ולא התורה שבכתב. עברנו את זה כבר. ובאמת, בין הצדוקים לפרושים, לפרושים תמיד יש חילוקי דעות. כי מצד אחד, אנחנו הרוב, אבל אנחנו העניים ופחות משפיעים. ומצד אחד, הצדוקים הם האליטה. הם השלטון, והם משפיעים למרות שהם לא הרוב. הפרושים, יש שיגידו, הם בעצם היהודים של ימינו, כמו שאנחנו חיים היום. בעצם אנחנו גלגול של אותם פרושים שחיו ברחבי ממלכת יהודה. לרוב בית חשמונאי תמך בצדוקים. הסברנו את זה כבר, אמרנו, אם הם העשירים, הם האליטה, אני מלך, אני גם עשיר, אני גם אליטה, יש לנו הרבה מן המשותף, יש לנו הרבה קשרים. אבל לא תמיד הצדוקים אהבו את בית חשמונאי. בהתחלה שבית חשמונאי רק עלו, הם אמרו, רגע, אולי הם ייקחו לנו את הכוח, מה שבאמת קרה, הם קיבלו הרבה הרבה כוח, בית חשמונאי. אבל בשלב מסוים הם באו והם אמרו, עדיף לנו לאחד איתם כוחות, ובגלל זה, בית חשמונאי והצדוקים לרוב, דיברו באותה שפה, עזרו אחד לשני, הם היו התומכים העיקריים שלו, וברגע שכוהני הדת, כוהני בית המקדש, תומכים במלך החשמונאי, יש לו כוח, וגם העם מקשיב להם. המחלוקת בית אלכסנדר לינאי לבין הפרושים גדלה כאשר הוא הכתיר את עצמו למלך. כי בעצם בשנייה שהוא הכתיר את עצמו למלך על אלכסנדר ינאי, הוא עשה כמה דברים. הוא בא והוא אמר, אם אח שלי היה מלך כזה, משהו קטן, אני אהיה. מלך. ובאמת אנחנו, אנחנו מסתכלים על אלכסנדר ינאי בתור המלך הראשון של ממלכת חשמונאי, של בית חשמונאי. כי בעצם אח שלו כבר הכתיר את עצמו למלך, אבל פה אלכסנדר ינאי שלט כבר תקופה משמעותית. הוא הכתיר את עצמו למלך. הוא אפילו לא שם על עצמו שמן. היה נהוג למשוך בשמן את המלכים היהודיים, כמו את דוד המלך ושלמה, אבל אלכסנדר ינאי אמרנו, הוא התקרב כבר להלניזם כמו... כל המשפחה שלו, והוא לקח סממנים הלניסטיים. הוא פשוט שם על עצמו כתר, טקס הכתרה, והפך את עצמו למלך. הוא התייחס אל עצמו כמעל החוק. אני המלך, יש חוק, החוק זה לאנשים הפשוטים, ואני בתור מלך, אני מעל החוק. והפרושים לא הסכימו. הם רצו להפריד. יש דת, יש מדינה, יש כהונה. כל הדברים האלה שונים לגמרי. הכוהנים, שיהיו כוהנים. הדת צריכה להיות הדת העממית של התורה שבעל פה, כמו שאנחנו הפרושים חיים. והמלך, שיהיה מלך, יהיה אחראי לכל המדיניות, חוץ מלחמות, שמירה על התושבים, לדאוג להם לביטחון. אין קשר בינו לבין הדת. ובשנייה שאלכסנדר ינאי לוקח לעצמו את הכוח הזה, הפרושים מתחילים לכעוס. אבל כשאני אומר לכעוס, זה לכעוס. הם מחליטים בשנת 89 לפני הסבירה לצאת למרד נגד אלכסנדר ינאי. אלכסנדר ינאי שמנסה להרחיב את הממלכה שלו כמו כל המלכים לפניו, פתאום צריך להילחם בקרבות אחים, קרבות פנים, קרבות בתוך הממלכה שלו שהיה פרושים. לוקחים ומציתים. המרידות האלה היו מרידות קשות מאוד. הרבה אנשים מתו, הרבה אנשים נפצעו, וזה עיכב את אלכסנדר במטרה הגדולה האמיתית שלו, להרחיב את הממלכה שלו. לאחר קצת זמן, הם מגיעים לסוג של הסכם שלום, הסכם אי תקיפה כזה, אנחנו נירגע, אתה תבוא קצת לקראתנו, ובככה אלכסנדר פותר את הסכסוך הזה, ויכול להרשות לעצמו להמשיך להרחיב את הממלכה שלו. אלכסנדר ינאי, גם הוא מת בסוף, בשנת 76 לפני הספירה, וסמכויות שלטונו חולקו לשלושה חלקים, לשלושה אנשים יותר נכון. מפקד הצבא שלו, אתם יודעים מה? נלך הפוך. כתר המלוכה, מי שיהיה אחראי על המלוכה, תהיה שלום ציון המלכה. אשתו, אשתו של אלכסנדר ינאי מקבלת את המלוכה. שימו לב, אישה מלכה, מאוד דומה למה שאמרנו שקורה אצל ההלניסטים. ששם האישה יכולה פתאום להיות מלכה. אז באמת, גם פה היא מקבלת מלוכה, אבל לא את כל הכוח. הכהן הגדול, מי שיהיה אחראי על ענייני הדת, זה יוחנן אורקונוס השני, הבן של אלכסנדר. ומי שיהיה אחראי על הצבא ועל הכוח הצבאי, יהיה יהודה אריסטובולוס השני. עוד בן של אלכסנדר, שימו לב, שימו לב, יש לנו פה כבר... הוא קצת הולך לקראת הפרושים שמפריד בין המלכה לבין, המלוכה, לבין הכהונה, הכהונה מקבל מישהו, המלוכה מישהו. קצת אחורים איך הוא מתקרב, מתקרב במותו אל הפרושים. ולא רק שהוא מתקרב לפרושים, גם אשתו, שלום ציון המלכה, מפסיקה את מסעות הכיבושים שלה ואומרת, מספיק להרחיב את הממלכה, ואני רוצה שאתם הפרושים תעזרו לי בניהול הממלכה. ומקרבת את הפרושים אליה, ובככה בעצם היא גם מונעת את המחלוקות הפנימיות. התקופה ששלום ציון המלכה שולטת על ממלכת החשמונאים, היא תקופה של שלום, רוגע, גם עם הגבולות מבחוץ וגם מבפנים. היא בעצם מצליחה ליצור אווירה שלווה ולתת אחרי שנים של מלחמות והרחבת טריטוריה וקרבות והרוגים, הפסקה. ממלכת בית חשמונאי, הממלכה הזאת יכולה שנייה להירגע ולבנות את עצמה מבפנים. אבל לצערנו, היא לא שולטת הרבה זמן, תשע שנים בלבד, ואז היא חולה והיא מתה. ובשנייה שהיא מתה, היא מעבירה את הכוח שלה ליוחנן אורקונוס השני. אותו כהן גדול שקיבל מאבא שלו, עכשיו היא מעבירה אליו גם את המלוכה ואומרת לו, אתה תהיה אחראי על המלוכה והכהונה, ואח שלך ימשיך לנהל את ענייני הצבא. אבל נראה לכם שבאמת יהודה ארקונוס השני יקבל את זה? הוא מנהיג צבא, הוא מנהיג כוח. למה שאותו איש דת, האחראי על ענייני הדת, הכהן הגדול, ישלוט? אני עם הכוח, הצבא תומך בי. ובאמת, הוא מגייס את רוב הצבא של בית חשמונאי לטובתו. הוא לוקח את הצבא, לוקח את רוב החיילים, וישר עולה לירושלים במטרה להשתלט על בית המקדש ולהשתלט על כל ממלכת בית חשמונאי. והוא עושה את זה די בקלות. רוב הצבא איתו, לאח שלו אין יותר מדי כוח, ואח שלו נאלץ להיכנע לו. אבל יהודה מציע לאח שלו הסכם. אני אתן לך לשמור על חייך. אתה תהיה בחיים. ולא רק שתהיה בחיים, תקבל גם הטבות של בן מלוכה. תוכל לשמור על עצמך הרמונות, אתה לא צריך לעבוד יום בחייך. תוכל לשמור על עצמך הרבה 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 הטבות של בן מלוכה, רק אל תתעסק בענייני מלוכה. זה שלי. אל תנסה לבנות את צבא ולנסות למרוד בי. זה שלי. אם תעשה את זה, אתה תמות. יוחנן? מה הוא יעשה? הוא חושב, הוא מסתכל ימינה, הוא מסתכל שמאלה, הוא מבין שאין לו לאן לברוח. זה או למות, או לקבל את העסקה של אח שלו. אבל הוא בוחר בדרך השלישית. הוא אומר לאח שלו, אני אקבל את העסקה שלך. אבל מהר מאוד הוא בורח מירושלים והולך לנבטים שיעזרו לו. מי הם הנבטים? הנבטים זה עם. עם נוודים שחי לו בעבר הירדן המזרחי, ובעצם יוחנן אומר לו, אם אתם תבואו לעזרתי ותעזרו לי לנצח את אחי, אני אדאג לכם. אתם תקבלו שטחים, אתם תקבלו דברים, נחיה בשלום אחד ליד השני. בני ברית, הנבטים, מסתכלים, אומרים, למה לא, לא? סוף כל סוף. עד עכשיו תמיד המלכים של בית חשמונה רק כובשים עוד ועוד ועוד שטחים. גם נהיה בטוחים שלא יבואו לכבוש אותנו, גם נקבל מהם אפילו קצת שטחים. טוב לנו. ובאמת הם לוקחים את החיילים שלהם וצועדים לירושלים. הנבטים עוזרים ליוחנן אורקונוס לכבוש את הדרך שלו לירושלים, והם פולשים יחד איתו ליהודה. הם מגיעים לירושלים, שם יהודה נכנס לתוך בית המקדש במטרה להגן על עצמו, ובעצם מתחיל להתנהל ביניהם קרב. קרב האחים שהתחיל עם מותה של שלום ציון מגיע עכשיו לשיא שלו. מי ישלוט? יהודה אורקונוס או יוחנן אריסטובולוס? הפוך, יוחנן אריסטובולוס, יוחנן אורקונוס או יהודה אריסטובולוס. ובאמת, מי מהם ישלוט? לא זה ולא זה. איך אומרת האמרה הידועה? שתיים רבים, השלישי לוקח. אז באמת, פה נכנסת לתמונה רומא. רומא עם הגנרל הרומי פומפאוס מנצלת את הריב אחים הזה, מנצלת את התוהו ובוהו שמתנהל בממלכת בית חשמונאי ופולשת ליהודה. די בקלות היא כובשת את ירושלים, די בקלות היא מרגיעה את כל הרוחות ואומרת, חבר'ה, זה לא משנה בכלל אם אתה רוצה לשלוט או אתה רוצה לשלוט. אנחנו מי שישלוט פה. ובעצם עם כניסתו של הגנרל פומפאוס, ועם כיבוש בית המקדש וכיבוש ירושלים וכיבוש כל ממלכת בית חשמונאי, בעצם בשנת 63 לפני הספירה, לאחר ארבע שנים בלבד תחת שלטונו של יהודה אריסטובולוס, מסתיימת שושלת בית חשמונאי, ויהודה חוזרת להיות תחת שלטון זר, הפעם של הרומאים. דרך אגב, פעם הבאה שהיהודים יקבלו שלטון בעצמם תהיה ב-1948, עם קום מדינת ישראל. תחשבו כמה שנים שאנחנו אומרים, אלפיים שנה חיכינו, זה מפה. מהרגע הזה שבעצם שושלת בית חשמונאי נגמרת והרומים תופסים את השלטון. בעתיד, בהמשך, יותר נכון, זה לא בעתיד, זה בעבר, זה בעתיד של הסיפור שלנו, הם יגרשו מפה את היהודים ונחזור לארץ רק בשנת 1948. זהו, זה הסיפור של שושלת בית חשמונאי שמתחילה משמעון ונגמרת אי שם עם כניסתו של הגנרל, פומפ, הגנרל פומפאוס לארץ ישראל, לממלכת החשמונאים. אז בואו נראה מה הצלחתם קצת לקלוט בשיעור הזה. מי נחשב למתחיל שושלת בית חשמונאי? מאיפה אנחנו מספרים? האם מיוחנן אורקונוס? האם מתלמי הראשון עוד בכלל? האם משמעון? או האם משלום ציון המלכה? שמעון, ממש אמרתי את זה לפני רגע. משמעון ועד שהגנרל הרומי מגיע. מה מחליט יוחנן לעשות לאחר כיבוש אדום? מה הוא עשה אחרי שהוא כבש את אדום? האם הוא החליט לגייר את האדומים? האם הוא החליט לגרש את האדומים מאדמתם? האם הוא החליט להרוג את כל האדומים? או שאולי הוא החליט להפוך את האדומים לבני ברית שלו. לגייר את האדומים. אמרנו פעם ראשונה שבעצם... כובשים עם זר ומחליטים לגייר אותו ובככה מגדילים את הכוח של היהודים, מגדילים את האוכלוסייה היהודית בכל האזור. אלכסנדר ינאי, הוא נכשל במצור על איזו עיר? על ירושלים? על יפו? על עכו? או על אלכסנדריה? עכו! אמרנו, ירושלים, כבר הרבה זמן, עוד מיהודה המכבי, שמעון שמשתלט על ירושלים, משתלט אחרי שהוא כובש גם את החרקה, אותו מבצר שהיה בירושלים של בית סלבקוס, אותו סמל, הוא כובש את ירושלים. יפו, גם כן, שמעון כבר מצליח לכבוש בכיבושיו. אלכסנדריה? לא הגענו לשם. זה במצרים, רחוק מדי. עכו? באמת אלכסנדר ינאי מנסה לכבוש את עכו, מטיל מצור ולא מצליח. מה עושה יהודה אריסטובולוס הראשון לאחר שהוא עולה לשלטון? הוא מתחתן עם קליאופטרה? הוא הורג את כל משפחתו? הוא קולא את אמו וחלק מאחיו? או שהוא יוצא לכיבוש אלכסנדריה? לכיבוש אלכסנדריה. קולא את אמו וחלק מאחיו. אמרנו, הוא בא אחרי שאבא שלו מת, הוא עולה לשלטון והוא מפחד שיקחו לו אותו. אימא שלו ואחיו הולכים לכלא, למעט אח אחד שעוזר לו בכיבוש הגליל, אבל גם אחרי כיבוש הגליל הוא הורג את אותו אח. לא שמח עליהם יותר מדי. הפרושים, מה הם נחשבו? נחשבו למה? לעשירים מבין הכיתות? לקיצוניים מבין הכיתות? לחכמים מבין הכיתות? או אולי לעממיים מבין הכיתות? העממיים, העשירים אמרנו היו הצדוקים, הקיצוניים היו האיסיים, חכמים, כולנו חכמים, והעממיים, רוב העם, מי שאנחנו היהודים, נהיה אחרי זה מהם, היו הפרושים. במה האמינו הצדוקים? הצדוקים האמינו בתורה שבכתב? או שאולי בתורה שבעל פה? אולי בכלל בהלניזם? או באלים המצריים. התורה שבכתב, התורה שבעל פה, זה הפרושים, זה היהדות שלנו של ימינו. ההלניזם חדר פנימה, אבל זה לא האמונה הראשית של אותה כיתה, אותם צדוקים. והאלים המצריים, הם לא קשורים בכלל. לאחר שאלכסנדר ינאי מת, המלוכה, למי היא עברה? מי קיבל את המלוכה אחרי אלכסנדר ינאי? לבנו, לדודו, לאחיו או לאשתו. שלום ציון המלכה, אשתו של אלכסנדר ינאי מקבלת את המלוכה. משהו קצת הלניסטי, שאישה מקבלת את המלוכה. דבר מבורך, היא גם הביאה לנו תקופה מאוד מאוד טובה. לקחנו גם כמה דברים טובים מההלניזם. מי הגיע לעזרתו של אלכסנדר ינאי? בממלכה נגד תלמי התשיעי, אותו תלמי שעזר בעכו, לעכואים, לאקו, שאל שאלכסנדר ינאי בא לכבוש אותם. האם זה התלמי העשירי שבא לעזור לו? האם קליאופטרה השלישית? האם זה היה שמעון? או האם זה היה אריסטובולוס הראשון? קליאופטרה השלישית, האימא של תלמי התשיעי, אותה אחת שהוא ניסה לרצוח כדי לקחת את מצרים שתהיה שלו, היא מי שבאה לעזור. בואו נהיה אמיתיים. היא עשתה את זה כי תלמי, היא לא רצתה שהוא יהיה לו בסיס בעכו, בארץ ישראל, שהוא יוכל דרכו להגיע למצרים. אבל לנו זה טוב, זה עזר לנו מאוד. זהו, תודה רבה לכם. אני מקווה שנהנתם כמוני מהשיעור, ונמשיך את הסיפורים האלה. הסיפור הבא, רומא, אימפריה אדירה. אימפריה שתשלוט על שטחים אדירים בעולם עוד שנים רבות, ורק עכשיו היא מתחילה את השליטה שלה על האזור שלנו, על ארץ ישראל. אבל רומא והשלטון הרומי פה בארץ ישראל, זה כבר סיפור אחר לגמרי. להתראות.